היום עולה והיום בא, זמן קצר, המלאכה רבה, בקושי אפשר לנשום, בקושי אפשר לחלום. כרכבות חולפות ביעף, מתראים אנו בחטף, עוצרים ושותים קפה, זוכרים שהיום יפה. ודאי ישנו מקום בו הכל קורה לאט, הזמן עומד מלכת, אולי זה פה על יד. אולי עוד קיץ אנחנו ניפגש, כולנו נתרגש, זה נפלא. אולי עוד קיץ נמחה את הדמעה, ואם תגיע השעה ונבקש, אולי עוד קיץ ניפגש. היום עולה והחום בא, רוח קם לו מן המדבר, בקושי אפשר לנשום, בקושי אפשר לחלום. אין חלום, כמסלולי הכוכבים, לפעמים אנו מצטלבים, נותנים רגע יד ביד, יכול להיות נחמד. ודאי ישנו מקום בו הכל קורה. אנחנו מאוד נתגעגע אליכם, אנחנו מאוד אוהבים אתכם, ותשמרו על עצמכם ותבואו לבקר אותנו. ואם לא? אין לו. טוב. מלון אריה, על כל העובדים, עובדי הקבלה, הצוותים, תודה ענקית מכל הלב, על הארוחות המפנקות, על החיבוק, על הליטוף, עם כל כניסה לחדר האוכל, לכולם. אני לא אנקוב בשמות כי קצרה יריעה מלהודות ולהכיל את כולם. תודה ענקית מאיתנו, מלי ויוסי בוני, תודה רבה. צוות אריה, שנתן לנו באמת בית חם וכיפי, אוכל טוב, חדרים נהדרים, נוחים. קשה לנו לעזוב פה, רגע נגבר. וזהו, שרק נבוא אליכם כשיהיה מצב טוב, נבוא במצב אחר. זהו. מלון אריה, היה לי מאוד כיף. אני קובע מתי. אין אישה, לא מרימה. נידי! הנה, אני אשאר לך עוד 5 שניות על הכיסא. כמו מלאכת ממך, אז ברחת את כוח עצמך, מוגרם בסדרות כמו מלאכת ממך. אני מוקירה ומודה לכם על קבלת הפנים שערכתם לנו. אין מילים למה שעשיתם עבורנו. היינו שמחים להמשיך ולהישאר, אבל לכל דבר יש סוף. תמשיכו להיות מי שאתם. תמשיכו להיות מי שאתם. ונתראה בקרוב. לכם מאוד, תודה שבאתם, תודה שהייתם איתנו, תודה על האהבה וכל החום שהפצתם לנו. אני אוהבת אתכם, תהיו חזקים ושיהיה בשורות טובות. תודה רבה לכם על השירות שנתתם לנו. תהיו בריאים, אתם אנשים חזקים, עודדתם אותנו, החזקתם אותנו יפה. כל הכבוד לכם ותהיו בריאים. יש כל היקרים, לנו ממש ממש כיף איתכם, אתם כולכם ממש מקסימים ואנחנו נתגעגע לכם מאוד. תודה. טוב, מה יש לכם להגיד? אנחנו פעם אחרונה שאנחנו ניפגש אוטוטו במלון הזה. ואין המלון אריה, היה מכבד, ואנחנו עוד נחזור בעזרת השם. רוצה לומר תודה למלון אריה, לכל אלה שקיבלו אותנו באהבה, אותי ואת בעלי. חזרנו למקום מוכר וגילינו ששום דבר לא השתנה. קיבלו אותנו באהבה גדולה, ועל זאת התודה. ונשמח תמיד לחזור בימים טובים יותר ויפים יותר.
ותודה מקרב לב, יוסי ומימי ממן. היום יום הולדת לאילן, חג שמח וזר לפורח, היום יום הולדת לאילן, חג שמח לא פורח, היום יום הולדת לאילן. טוב, אנחנו מסכמות כאן תקופה של 4 חודשים שהגענו לפה במצב מאוד כאוטי, גם של האנשים במלון, גם של העובדים שקיבלו לכאן המון אנשים שונים וכלבים שבדרך כלל הם לא רגילים להיות כאן. ובעיקר אני רוצה להגיד תודה גם על אנשים מדהימים שפגשנו, בין אם זה העובדים בקבלה, העובדים בחדר אוכל, ובטח העובדים של ההנהלה ותושבי אשכול המהממים. כן, חיכיתי לנו. שלכם. שנכנסתם לי ללב, נכנסתם לנו ללב בצורה שלא האמנתי שהיא תהיה, ואנחנו אוהבות אתכם מאוד, ותודה לכם על התקופה הזאת, שמחנו להיות איתכם, ואנחנו ניפגש שוב. אמן. תודה רבה, הייתם בית, הייתם הנשמה, החזקתם אותנו כמו מלכים, אנחנו מאוד מאוד מודים לכם, היה חשוב מאוד לנפש שלנו. תודה. ואתם עוד תראו אותנו הרבה באריה. הביישן שלנו, יש לך משהו להגיד על המלון? כן, תודה רבה על הכל, הייתם נהדרים, פתחתם את הלב, כל כך נהנינו פה, אין מילים, פשוט אין עליכם, אלופים, צוות של אלופים, תודה רבה, תודה. כולל כולם. תודה רבה לכל העובדים, על הצוות החם והאהוב, הייתם צוות נהדר וחם, ואוהבים את כולכם, מתגעגע אליכם, צוות אריה. אתם הייתם אורחים מושלמים, אני מתגעגע אליכם מאוד, וכל אחד ואחת מכן נכנסו לי ללב. אוהבת אתכם מלא. אשכול מצדיעה לכל עובדי אריה. כל הכבוד.